רבי נחמן מברסלב אמר שאחת העבודות הגדולות ביותר לפני ביאת משיח צדקנו זה להסתכל בעין טובה ולדון לקו זכות כל יהודי. דיברנו על זה קצת בעבר, מה זה לדון לקו זכות. לדון לקו זכות יש שתי בחינות עיקריות. דבר אחד זה לראות שאפילו עם אדם אנחנו רואים מישהו שהוא עושה דברים לא טובים, הוא באמת עושה דברים לא טובים. לזכור ולהתבונן שיש לאדם הזה גם דברים טובים שהוא עושה. עצם ההתבוננות בזה שיש לו דברים טובים, יש לו מעשים טובים, דיבורים טובים, מחשבות טובות, לפעמים רואים רצונות טובים. עצם העובדה שאנחנו מזהים שיש באדם נקודות טובות בנשמה שלו, בהתנהגות שלו, זה הכל טוב שיש באדם, זה בא מהנשמה האלוקית. וכתוב בספרים הקדושים דבר עמוק ונורא מאוד. כאשר אנחנו מזהים את הטוב שיש באחר, ואנחנו מתבוננים בזה, על ידי זה אנחנו מאירים ומעצימים את הנשמה האלוקית שבו, שמשם נובע הטוב. זה נקודה אחת בלימוד זכות. נקודה נוספת בלימוד זכות, שזה מאוד מאוד שייך לדור שלנו, הדבר הזה, שאומנם הרבה טעויות עושים. אנחנו, אחרים, כולם, כל אחד במקום שלו, במציאות שלו, עושה הרבה טעויות. אבל רוב הטעויות, אם לא כולם, הוודאי שאפשר להגיד על רוב הטעויות, זה בא מצד בלבול דעת גדול מאוד. בא מצד אונס, איך שאדם גדל, מה שעבר על האדם. לכן זה לימוד זכות מאוד מאוד יסודי ועמוק, שאף על פי שאנחנו רואים שבן אדם עושה דבר לא בסדר, אנחנו לא אומרים שהדבר לא בסדר הוא בסדר. דבר לא בסדר הוא לא בסדר. אבל אנחנו דנים אותו לקו זכות שאנחנו מבינים שהוא עושה את זה ממצוקה ומבלבול הדעת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.